היי, אני רביד, מאמנת הכושר מדיאטה קלאב. בסרטון קודם למדנו איך לעלות דופק גם בלי לצאת מהבית. עכשיו ניקח את זה צעד אחד קדימה. בואו נהנה יחד. אז התרגיל הראשון שלנו יכלול מכרה ובעיטה. מה זה בעצם מכרה? אנחנו יורדים ל-90 מעלות עם שתי הרגליים, גב זקוף, מתיישרים ובועטים. אנחנו מבצעים את התרגיל הזה ב3 סטים כפול 10 חזרות. בין כל סט נבצע 30 שניות של מנוחה. לשמור על גב זקוף, שיווי משקל. מי שמעט קשה לו יכול להניח את היד על עמוד, על הקיר בבית ופשוט להמשיך. את התרגיל השני שלנו אנחנו בעצם נבצע באותו אופן, רק עם הרגל השנייה. יורדים למטה ובעיטה. עוד פעם, גם בשלב הזה, מי שאין לו שיווי משקל, אפשר להאחז ממשהו בבית, או בגינה, או בכל מקום שאתם נמצאים בו. התרגיל השלישי שלנו יכלול סקווט וקפיצה. מה זה בעצם סקווט? אנחנו יורדים ל-90 מעלות וקופצים. לשמור על גב זקוף, ברכיים ב-90 מעלות. גם פה אפשר להחזיק בקיר בבית, במשענת של המיטה, כדי לשמור על היציבות. אז אחרי שהתגרתי אתכם מעט והעלינו יחד את הדופק, כל מה שלכם נותר זה להיכנס לדף הפייסבוק שלנו או לאתר דיאטה קלאב ולצפות בסרטונים הבאים. ניפגש בסרטון הבא.